חבר'ה, אתם חזקים. יש הבנה. להוריד את החבל, להוריד את הרצועה. הבנתי שאתם כוחות שווים. עכשיו, משחק זריזות ומהירות. לעזור את התיקים. אני סופר עד שלוש, להוציא את הידיים מהכיסים, להיות קשובים ולהיות מוכנים למה שאני אומר. אני סופר עד שלוש, ושלוש מתחלקים למספר שאמרתי. נעשה ניסיון. אני סופר עד שלוש, מתחלקים לזוגות. ואחת, מהר, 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 שתיים, ו... שלוש, שלוש. הנה לא הספיק. הם מפחדים, רמי, הם מפחדים מסטיגמות, הם מפחדים מסטיגמות. זוגות, הם מפחדים מסטיגמות. כמו שאתה אומר, אם יבואו אליי, יבואו, לא יבואו, לא אכפת לי. עכשיו, זה לא עונש, אבל בשביל שאנחנו בפעילות גופנית ואני אי ספורט, אם מי שלא הספיק קופץ במקום, חמש פעם. זה לא עונש, זה כבר עונש. זה הצ'ופר, מי שלא יספיק. אני סופר עד שלוש. בשלוש מתחלקים לשלישיות! מה יש לך? שתיים! שלוש! רגע, כמה אתם? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לא, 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 קח אותה לאמצע, קח אותה לאמצע! מה, גם את בואי לפה? עשר, חמש פעמים! קדימה, לקפוץ, לקפוץ! הלאה! יותר מהיר, בואי נע, אל תבטרו, תחטפו. אני סופר עד שלוש, מתחלקים לשישיות, ואחת, מהר, מהר, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע ושתיים, הלאה לקבור. יפה, ראיתי בקבוצה פה, היא עמדה פה. יודעת שהיא כבר שבע. מסתכלת למטה, כאילו לא רואים. יפה. מסתכלים ל... זוגות, ב! אחת, ב! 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 שע! שלוש! מה? אוקיי, תרגיל ראשון בזוגות. תרגיל ראשון בזוגות, בוא תהיה בן זוג שלי. משחק קליל, בוא אליי. ידיים, רגליים צמודות, ידיים, כף יד מול כף יד. ואנחנו צריכים להוציא שביל משקל את הבן זוג. תנסה להתנתתי. בלי לגעת לי בפנים ובחזה, אלא רק בכפות הידיים. רגע, הלו, שנייה, נתקן. רגע, לתרגיל הזה, זה לא תרגיל אהבה. זה פשוט להטעות, לזוז שיווי משקל רגליים וזוגות, להקשות על בן הזוג. הלאה, קדימה. זה כן, הלאה. כל הכבוד. מצוין. הופה, יפה הזוג הזה. הלאה.